רגע של עברית. שלום אדוני, אני יאן, שגריר הולנד. מה שמך? אני ולדימיר, שגריר רוסיה. נעים מאוד. שלום, יש יין אדום? כן. יש פסטה? לא, אין פסטה. שלום, כאן מנחם פרי. שמענו את שגריר רוסיה בישראל ורעייתו ואת שגריר גאנה מתרגלים את העברית שלמדו בשעה אחת באירוע של טעימות מהשפה העברית מטעם אולפן אור ומועדון השגרירים בישראל. יואל גנור, היושב ראש והמייסד של אולפן אור, אתם מתמחים בלימודי בזק האלה. מהי השיטה שלכם? השיטה שלנו מתבססת על מספר יסודות שמאפשרים לאדם לרכוש שפה חדשה מהר מאוד. מצאנו דרך לחכות בקוף את התהליך בו תינוקות לומדים את שפת אימם. הם לא עוסקים בלימוד כללים מייגעים, בשינון טבלאות, פעלים וכו'. הם בעיקר שומעים ואז מדברים. כמו כן, אנחנו מנטרלים אצל התלמיד את התחושה של היותו תלמיד ומשחררים אותו מן הכבלים הקשורים בכך. לדוגמה, באירוע טעימות העברית אצל השגרירים, אפשרנו לדיפלומטים המחוייתים, המחופתרים והמעונבים הללו להשתחרר מן הקודים הרגילים, להשתולל קצת, להשתמש בסלנג, במילים כמו סבבה, ולהרגיש בנוח עם השפה החדשה וללמוד אותה מתוך חוויה. אני רוצה שתק, ויין לבן בבקשה. אני רוצה סטייק ויין אדום, בבקשה. יואל גנור, יושב ראש אולפן אור, תודה רבה לך.